Just another American who saw too many movies as a child. Do you really think you have a chance against us, Mr. Cowboy? yippee motherfucker. קאט. יש לך את זה במבטא יותר גרוע? נו, אז בואי נעשה את זה בעברית. נראה לך סרט אקשן כמו מת לחיות בעברית? זה בחיים לא יצליח. בטח שכן. למה שלא יצליח? בחייאת, מי ישלם כסף בארץ כדי לראות סרט אקשן ישראלי? מי? לא, קאט, בנות, אתם לא יכולות להסתכל למצלמה? אבל זה לא כל הקטע? צודקת. תני לי אור? תודה. שלום, אני אמיר לוי, הבמאי והיוצר של חיות סרטים, סרט אקשן קומי ישראלי, על זוג החיות שגדלו על סרטי האקשן ההוליוודיים של פעם, ורוצות לעשות סרט אקשן אמיתי פה בישראל. כמו סרט בתוך סרט. בתוך סרט. כן. בכל מקרה, הדבר היחידי שחסר להם זה כסף. סרטי אקשן זה דבר מאוד מאוד יקר, אבל שום דבר לא יעצור אותם מלהגשים את החלום שלהם, והם אפילו הסתבכו עם החוק בדרך במהלך הסרט בשביל להשיג את מה שהם רוצות. אבל לפני שאנחנו יוצרי הסרט נעשה בדיוק אותו דבר, ואני ממש לא הולכת להגיע לכלא. החלטנו לבקש ממכם הצופים כדי לעזור לנו להוציא את הסרט הזה לפועל. כמו שאתם רואים, כבר התחלנו לעבוד על הסרט, יש לנו תסריט, אנשי הפקה, שחקניות, וכולם עובדים בהתנדבות מלאה על הסרט. וכל מה שאנחנו צריכים זה עוד טיפה כסף כדי להגשים את החלום שלנו ולעשות את הסרט הזה בדיוק כמו שצריך. פרטים נוספים על הצוות ועל ההפקה ועל הסרט עצמו תוכלו למצוא באתר הקמפיין שלנו, ונשמח לענות כמובן על כל שאלה שתתעורר אצלכם בהמשך. אז נעשה את זה שוב. ו...